הרבה אנשים שמחייכים בטיקטוק, הרבה אנשים שמחייכים באינסטגרם, הרבה אנשים חיוכים בפייסבוקים, הרבה אנשים שמחייכים. רוב החיוכים זה משחק של החיים. בפנים הם בוכים. אבל אלה שבאים לפה, לא מחייכים, לא משחקים, לא משנה הם נכנסו לפה. תזכור שהם יוצאים מפה, הרבה יותר שמחים בחיים. יש להם שמחה שבלב. כי כל אחד מהשיעור הזה לקח משהו שונה. אני לא יודע כמה זמן אנחנו כבר פה, בערך מעריך שעה ורבע. אני אומר לך שבשעה ורבע, שעה ועשרים ביחד פה איתכם בשיעור הזה, תזכור מה אני אומר לך. כל אחד לקח נקודה שמתאימה לו לחיים. אחד לקח יותר זכות הרבים, אחד לקח יותר לבוא לשעה, כל יום שעה תורה, אחד לקח וואלה, אני עובר קצת יסורים, אז זה יחפר לי להבנות שלי. אחד, שאל כל אחד פה עכשיו, משהו דיבר אליו. אולי לא כל השיעור יהיה מגנה עליו, אבל איזה דקה אחת שדיברה עליו, תגן עליו כל השנה, כל השנים, כל החיים. או לפחות לשבוע הקרוב. כל שיעור תורה שאדם עושה הוא מזכה את ישראל. הוא מזכך את ישראל. הוא מחזק את ישראל. אולי לא חידשתי פה לאף אחד שום דבר. יכול להיות, לא באתי לחדש. אני אמרתי בהקדמה. המסילת ישרים לא בא לחדש. באתי לחדד לכם משהו שאולי שכחנו. יש לך כסף להשקיע? תשקיע בזיכוי הרבים. יש לך כוח להשקיע? תשקיע את הכוח בזיכוי הרבים. יש לך שעה פנויה? תזכה את הרבים. יש לך עוד שעה פנויה? תבוא לשיעור תורה. תעשו טוב אחד לשני. אפשר לעשות טוב. הבעיה שלעשות רע יש הרבה כוח. לעשות טוב לא נשאר הכוח. לשלוח שטויות, לכולם יש כוח, הרב רוני חזיזה האהוב שלי. לשלוח שטויות, בדיחות, צחוקים, סרטונים פגרים. כולם ממהרים לשלוח. כבר ראיתי, הוא שלח לי. כולם יש להם כוח. שטויות, כולם חזקים. כולם, יש להם כוחות לשטויות. בוא נראה אותך יושב שעתיים על תקציר שאהבת, על סרטון שאהבת, שולח לכולם. תראה אחי, בבקשה בשבילי תראה. יש לנו כוח להרבה דברים. צריך להיות כוח לעשות דברים טובים. אתה יודע מה השאלה שהקדוש ברוך הוא ישאל אותך אחרי 120? שינית למישהו את החיים? אתה הצלת למישהו חיים? זו השאלה שהשם ישאל אותך. נתתי לך חבלי הצלה. הצלת למישהו את החיים שלו? שינית למישהו את החיים שלו? אתה היטבת למישהו בחיים שלו? בא לך בידיים מצוקה. עזרת לו? ודע לך המצוקה הכי גדולה זה הרוח. אין רוח, אין אוויר. הזריקה הכי טובה בעולם כדי להימנע מחולי של קורונה זה זיכוי הרבים. כי הזריקה הכי טובה היום זה זיכוי הרבים. כי זיכוי הרבים זה מכניס רוחניות לחיים. זה מכניס אוויר לנשימה. זה שומר על הנשמה. תזכור את זה. תזכור את זה, אחי היקר. אני יוצא לפעמים משורים, באים אל אנשים, אומרים לי, שינית לי את החיים. אתה יודע מה אני אומר לקדוש ברוך הוא באותו רגע? אתה יודע. כי אני בטוח שהשורים שלי שינו אותו לטובה. אצלי אין לרע. אני לא מלמד לא להרביץ, לא לקלל, לא לבזות. אני מלמד ההפך, לוותר, לאהוב, לעשות שלום, לחבק, לחבק, לאהוב, לחנך, לסלוח. תורה. אתה יודע איזה כיף זה, אתה הולך מחר ברחוב, בא לך ואני אומר לך, נתי, אתה ארגנת שיעור תורה בצפת לפני חודשיים. נו, ו? אתה לא יודע מה השיעור הזה עשה לי. התחלתי אחרי שיעור לשמוע עוד כמה שיעורים, ועוד שיעורים, ועוד שיעורים. מהשיעור שלך התחלתי להתחזק. כל מה שאתה רואה אותי היום, זה בזכותך. אתה אפילו לא יודע את זה. אתה יודע כמה אנשים הבית יושבים עכשיו ולקחו משהו מהשיעור והתחזקו? זה בזכותך. אתה יודע מה השאלה שהקדוש ברוך הוא שואל לך 120? שינית? אתה שינית למישהו חיים? אתה הצלת אנשים? הרי המציל, איך, אדם אחד, כאילו הציל עולם שלם, עולם, עולם ומלואו. זה המטרה של היהודי, להציל אחד. אתה יכול עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד. מה אתה המציל הכי גדול בעולם? אתה המציל. אתה המציל. אם אני, תראה, אני מוציא שיעורים מהמגירה בזכותך, יש כאלה יוצאים מהארון. אני מוציא שיעורים מהמגירה. אבל בזכות מי אני מוציא שיעורים מהמגירה? בזכותך, בזכות אנשים כמוך, שמזמינים שיעור תורה. שמזמינים שיעור תורה, שתולים פלקטים, שתראה שאתה בח שמולד, לא ישרת פה כיסא אחד פנוי. בבית אנשים צופים בזה שידור חי.
מה הם לומדים היום בזכותך? למדו איזה 6-7 נושאים בשעה ו-20. כל אחד לקח משהו בחיים, לך תדע למי הצלת, למי שינית את החיים. וזה הכל שלך. השקעת בשיעור תורה. לך תשקיע באיזה מסיבה, כולם אשתו, התמסטלו, הרגו אחד בשני. אתה יודע מה עשית? הרסת את העולם. גרמת לאישה נשואה לגעת במישהו. גרמת לאיזה ילדה טובה להתאהב באיזה מישהו עם קוביות, והיא עכשיו כמו רגיעות, ובקיצור, פתחו מאפייה. אנשים משקיעים מאות אלפים כדי להרוס את החיים לאחרים. ואתה השקעת מה שהשקעת, ואתה בנית, הצלת לאנשים חיים. לכן אתה יהודי. מהות של יהודי? זה רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ולפיכך הרבה להם שתבח שם עולם.